אדם יכול להיות מלא תורה, מלא ידיעות. אתם יכולים לפעמים להתפעל מאנשים כאלה. אתה רואה אותו, אין לו יראת שמיים, מלא ידיעות מפה ועד אחר כך. כשאתה מגיע אותו להשקפות, בר מינן. הוא מדבר כאלה דברים זעזע. למה? כי ככה נוח לו להאמין. הוא לא רוצה לאחוז בדברי חז"ל כי הם די פנאטיים בשבילו. אז הוא מתחיל, כן, תראה, לא, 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 התקופה הוא בעיותיה, עם כל מיני בלבולי מוח. הלו, תקשיב טוב. חז"ל הגדירו אדם שיודע הרבה, הרבה תורה, ולא מקיים אותה, הוא נקרא חמור נושא ספרים. מה זה? תראו לתכם, רבותו, עובד פה חמור, ואני שם עליו עכשיו ש"ס בבלי, ירושלמי, זוהר הקדוש, שולחן ערוך, כל הספרים על החמור הזה. האם החמור הזה נהיה תלמיד חכם? באים אנשים, נשקים לחמור את היד, תביא ברכה, הוא מסתובב, עושה לך, וחזוגיה. חמור, נשאר חמור. הספרים לא ישנו את החמור, כי הוא חמור. חז"ל הגדירו אדם שנושא ספרים ולא מקיים את מה שהוא לומד, כגדר החמור נושא ספרים, בסדר. הוא סובב עליו הרבה ספרים, אבל תכלס, בין קשר בינו לבין הספרים אין בכלל. כי התורה פירושו של דבר, אשר מי שבא לכאן בתלמודו בידו, אומר הגאון מבינה מה זה תלמודו בידו, התלמוד עבר לו לידיים, הוא מקיים את מה שהוא לומד. ממילא רבותיי, עכשיו זה מובן. דעת קנית מה חסרת, דדע בי כל הבי. דעת זה חיבור, וידע האדם את חווה אשתו, תחבר אליה. דעת זה חיבור. תחיל לדעת רבותיי, דדע בי, מי שיש בו את הדעת, מי שיש בו חיבור למצוות, הוא לא רק לומד אלא הוא מחובר אליהם, הוא עושה אותם כי כך ציווני בורי. כל מצווה בשבילו זה יהלום, זו מתנה. דדע בי, כל הבי. אבל דלא דע בי, מי שאין לו את החיבור לתורה, הוא לומד אותה מלמעלה, מן השפה ולחוץ. מה בי? אין בו כלום. מי שאין לו את החיבור לחוקי התורה, בוא נקרא לזה כך, הוא מוכן לעשות רק מה שהוא מבין, ומה שהוא לא מבין הוא לא מוכן לעשות. רבנו יונה, בספרו, שערי תשובה, אחד מגדולי הראשונים, כותב, אדם שמצווה אחת ממצוות התורה, רבותיי, שימו לב, כל המצוות הוא עושה. מצווה אחת ממצוות התורה אומר את זה, אני לא עושה. למה? לא מקובל עליי. לא נראה לי. לא מסתדר לי. אומר רבנו יונה, עליו נאמר שהוא מומר, מומר לכל התורה כולה. הוא מומר לדבר אחד, הוא מומר לכל התורה כולה. אומר רבנו יונה, דע לך, כי אם אמור יאמר העבד, תראו איזה מה שאנו מביא, כי אם אמור יאמר העבד לרבו, רבו זה אדונו, כל אשר תאמר אליי, אליי יעשה, חוץ מדבר אחד, הרי אומר רבנו יונה, בן מוות האיש ההוא. למה? למה הוא בן מוות? כי שבר עול אדוניו מעליו, והישר בעיניו יעשה. שמעתם? ברגע ששברתם את העול, יש בירה, יש קטע אחד שכבר ברחתי מרשותו של הבורא, אח שלי אתה כבר בחוץ. התורה צריכה לעטוף אותי במסגרת שאין ממנה יציאה. אני עושה הכל מה שהשם אומר. אין, כן, את זה אנחנו עושים ואת זה אנחנו לא עושים. יש כאלה אומרים לי, אנחנו שומרים שבת, לא מדליקים אש, אבל נוסעים באוטו. לא. מי שעושה את זה בתור התחלה כדי להתחזק, אני אומר לו חזק וברוך, מי שעושה את זה בתור שיטה, הוא צריך להתבייש. תגיד לי, מה זה המצאות האלה?